צהריים טובים, כאן צלם ים בשידור היומי, 17 במרץ 2008, יום שני, שעה 1:30 בצהריים, החוף הצפוני. היום חל עלייה נוספת בטמפרטורות, נעשה חם ויבש מהרגיל, מזג אוויר שרבי, קצת אביך, והים עדיין נמוך, כ-30 סנטימטרים, עם זרם צפון מערבי, כמו כן גם הרוח באותו הכיוון, במהירות של כ-7 קשרים. תחזית למחר, יום שלישי, ירידה קלה בטמפרטורות, ירידה לא משמעותית. לאחר מכן יום רביעי, עלייה נוספת, ויום חמישי, שוב עלייה. אנחנו צפויים בינתיים לימים ללא גלים. עד כאן להפעם, המשך יום נעים לכולם, ושבוע טוב. להתראות.